הוא לא יעזור לעצמו, אף אחד אחר לא יעזור לו, משום שהוא עצמו אלוהים שמשגע את עצמו. ואם אלוהים לא יעזור לעצמו, אף אחד לא יכול לעזור לו. זאת אומרת, כשבן אדם מבין שהוא אלוהים, הוא מבין שאף אחד בעולם לא יכול לעזור לו. שפירו שאתה כאלוהים תחליט שהיא אחרת, או שתסבול. כן, אבל אם אתה מבין שהוא אלוהים, אז כבר נגמור הבעיה. לא, מבין חלקית הכוונה. כי הוא מבין שהוא אלוהים, זה אז אין שאלה. ואז... האדם מתבונן לתוכו, מגלה את אלוהים שהוא, ואז ממילא נשלמים כל החסרונות. זה בדיוק מה שהוא אמר עכשיו. ואדם הופך להיות חכם אמיתי ורואה שהכל אחד וכו'. יפה, ואז ברגע שבן אדם מתחיל לקחת אחריות, ומפסיק להגיד כל הזמן, זה השם, זה השם, זה השם, לא, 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 אתה השם, וגם לא אתה השם, אז אתה שלי השם, לא משנה, איכשהו לא צורך את זה, אתה אחראי. אם אתה מבין את זה, אז בסוף אתה מבין שאתה אלוהים, שאתה עושה את הכל, ואז אתה נכנס להבנה הזאת וממלא לחוויה הזאת, רגע, אז אם אני עושה את הכל, אז אין שום בעיה. הבנתם?